פרשת בחוקותיי זו פרשה שהיא מתארת מראש את כל ההיסטוריה של עם ישראל. יש בה תיאור של מה שקורה חלילה עם עם ישראל סוטה מהדרך. אם בחוקותיי תמאסו, יש פה את כל ההיסטוריה, כל הגלות בדיוק כמו שהייתה. כמו שמשה רבנו מתאר אותה, כך הייתה. אחת לאחת. דבר אחד לא נפל ארצה. וגם את הגאולה שבסוף. שהקדוש ברוך הוא לא שוכח אותנו. הוא לא נוקם בנו. אין משפטי השם נקמה. המטרה לא לנקום, המטרה לחנך. המטרה שבסוף של דבר נעשה את התיקון ונחזור לתפקידנו, לארצנו, למקומנו, למדרגתנו. וגם זה קורה. וגם אנחנו עכשיו בתהליך הזה של קיבוץ גלויות, ואיננו רואות. כל המטרה היא שהקדוש ברוך הוא התהלכתי בתוככם, והייתי לכם אלוקים. כל המטרה ששכינה תשרה בתוכנו, שמתוך ששכינה שורה בתוכנו, שם השם מתקדש מסוף העולם ועד סופו. כך אמרנו עכשיו בתחנון, שיכירו וידעו כל בעולם, כי אתה אלוהים לבדיך לכל מלאכות הארץ. בזכות מה? בזכות קבץ נפוצות קרוביך. בזכות מה שקורה לעם ישראל, העולם כולו מתעלה. אנחנו בתוך האירוע, יהי רצון שיראו עינינו וישמח ליבנו ותגן נפשנו, אמן ואמן.